היי, אני רונית לוין, ואנחנו במפגש בנושא חשבונאות לאומית, דוגמה מספר אחת. זוהי דוגמה בנושא ערך מוסף והכנסה נובעת. בואו נקרא את הדוגמה. משק אפסילון הוא משק סגור. להלן נתונים מתוך החשבונאות הלאומית של המשק בשנת 2014 במיליוני שקלים חדשים. התוצר הלאומי 10,000 שקלים, ההכנסה הפנויה 9,000 שקלים, ערך מוסף ממשלה 2,000 שקלים, סך קניות הממשלה מהפירמות 2,000 שקלים, החיסכון האישי 3,000 שקלים, תשלומי העברה 400 שקלים. מכאן ניתן להסיק כי בשנה זו יש לנו כאן 5 תשובות. לפני שנמשיך, אנא יצרו את הסרטון ונסו בעצמכם. בואו נסתכל שוב על הנתונים ונסמן ליד כל נתון את האות המתאימה. שימו לב שמדובר במשק סגור, זה נתון חשוב ביותר, אנחנו אחר כך ניקח אותו בחשבון. התוצר הלאומי, שנסמן אותו באות Y, שווה ל-10,000 שקלים. ההכנסה הפנויה, שנסמן אותה באות YD, שווה ל-9,000 שקלים. ערך מוסף ממשלה, שזה בעצם השכר שהממשלה משלמת לעובדים אצלה, WG שווה ל-2,000 שקלים. סך קניות הממשלה מהפירמות אין איזה סימון, אבל מה שאנחנו יודעים, שהשכר שהממשלה משלמת לעובדים שהיא מעסיקה, ועוד הקניות שלה ביחד, מסתכמים לצריכה הציבורית. החיסכון האישי, אנחנו מסמנים אותו באותיות SP, שווה ל-3,000 שקלים, ותשלומי העברה שנסמן באותיות TR, שווים ל-400 שקלים. יש לנו את כל הסימונים, ועכשיו אנחנו צריכים לבדוק כל תשובה ותשובה בנפרד. בואו נעבור לתשובות. הטענה הראשונה אומרת שסך הערכים המוספים של הפירמות במשק שווים ל-8,000 שקלים. אנחנו יודעים שהתוצר הלאומי Y שווה בעצם, או מורכב, מסכום הערכים המוספים של הפירמות ועוד ערך מוסף ממשלה. שימו לב שמדובר במשק סגור, לכן אין לנו לא יצוא ולא יבוא. מה אנחנו יודעים בנתונים? שהתוצר עצמו, נעבור לצבע אחר שיהיה יותר מעניין, התוצר עצמו שווה ל-10,000 שקלים. זה נתון. הערך המוסף של הממשלה נתון לנו שהוא שווה ל-2,000 שקלים. אם כך, מהו סכום הערכים המוספים של הפירמות? כמו שאתם רואים, מה שחסר זה בדיוק 8,000 שקלים. לכן סך הערכים המוספים של הפירמות במשק שווה ל-8,000 שקלים, זה נכון. הטענה הזאת נכונה. בואו נעבור לטענות הבאות. יש פה 3 טענות או 3 תשובות שאני הולכת לבדוק אותן ביחד. אחת אומרת ההשקעה במשק שווה ל-6,000 שקלים, השנייה אומרת המיסים נטו שווים ל-600, והשלישית אומרת לא ניתן לדעת מהו החיסכון הציבורי. בואו נחזור לנוסחה של ההשקעה, דוח חיוויון, כן? השקעה שווה לחיסכון של המשק ועוד עודף היבוא. אתם מכירים את הנוסחה הזאת? זאת הנוסחה שמתארת את אורך עיווי הון. המשק הוא משק סגור, לכן אין לנו בעצם לא יבוא ולא יצוא. אפשר לשים על זה X. מה שאנחנו מקבלים בעצם, שהשקעה במשק, במשק סגור, שווה לחיסכון של המשק. מה מורכב החיסכון של המשק? החיסכון של המשק מורכב מהחיסכון האישי ועוד החיסכון הציבורי. מה זה החיסכון האישי? החיסכון האישי הוא ההפרש בין ההכנסה הפנויה פחות הצריכה הפרטית. מהו החיסכון הציבורי? החיסכון הציבורי הוא ההפרש בין המיסים נטו לבין הצריכה הציבורית. מה זה מיסים נטו? מיסים נטו הם מיסים פחות תשלומי העברה. ומהי ההכנסה הפנויה?
ההכנסה הפנויה שווה לתוצר פחות המיסים נטו. פירקנו את המשוואה לגורמים, ועכשיו ננסה להציב בתוכה את כל הנתונים שידועים לנו מהשאלה. אז בואו נראה מה אנחנו יודעים. נחזור לנתונים. אנחנו יודעים שהתוצר הלאומי שווה ל-10,000. בואו נרשום. במקום Y, נרשום 10,000. בואו נראה מה עוד אנחנו יודעים. ההכנסה הפנויה שווה ל-9,000. במקום YD, נרשום 9,000. ואנחנו עוד יודעים, הערך המוסף של הממשלה והקניות של הממשלה מהפירמות ביחד, שזה ה-G, שווים ל-4,000 ביחד. בואו נרשום את ה-G כאן. G שווה ל-4,000, נכון? אמרנו שזה החיבור שלהם. מה עוד יש לנו? החיסכון האישי שווה ל-3,000, SP שווה ל-3,000, ותשלומי העברה, TR, שווים ל-400. אלה הנתונים שלנו, רשמתי אותם בתכלת, את כל היתר אני רושמת בצבע אחר, כי את כל היתר אני משלימה בכוחות עצמי. למשל, אם אני יודעת שהחיסכון האישי הוא 3,000 וההכנסה הפנויה היא 9,000, אני יכולה להסיק מזה שהצריכה הפרטית היא 6,000. אם אני יודעת שההכנסה הפנויה היא 9,000 והתוצר הלאומי הוא 10,000, אני יכולה להסיק שהמיסים נטו שווים ל-1,000. אם אני יודעת שהמיסים נטו שווים ל-1,000, והצריכה הציבורית שווה ל-4,000, אני יכולה להסיק מזה שהחיסכון הציבורי הוא מינוס 3,000. ואם אני יודעת שהחיסכון האישי שווה ל-3,000 והחיסכון הציבורי הוא מינוס 3,000, סימן שהחיסכון של המשק שווה ל-0. מאחר והחיסכון של המשק שווה להשקעה במשק במשק סגור, זה אומר שגם ההשקעה במשק שווה ל-0. אגב, בלי שום עניין אנחנו יכולים גם לחלץ מה סך המיסים. כי אם המיסים נטו שווים ל-1,000 ותשלומי העברה שווים ל-400, סימן שהמיסים במשק, המיסים ברוטו, שווים ל-1,400. כך ש-1,400 פחות 400 ייתנו לנו תוצאה של 1,000. זהו, סיימנו את כל התרשים הזה, ועכשיו אנחנו יכולים לבדוק את התשובות. אז אומרים לי שההשקעה במשק שווה ל-6,000? אתם רואים שלא. ההשקעה במשק שווה ל-0. המיסים נטו שווים ל-600? לא. המיסים נטו שווים ל-1,000. לא ניתן לדעת מהו החיסכון הציבורי? בהחלט ניתן. החיסכון הציבורי הוא מינוס 3,000. אנחנו גם יכולים להכניס את כל הנתונים לדוח מקורות ושימושים. בואו תראו כמה שזה יפה. דוח מקורות ושימושים מציג את המקורות שלנו מול השימושים. המשק הוא משק סגור, אז יש לנו במקורות רק תוצר לאומי. השימושים שלנו זה צריכה פרטית, השקעה וצריכה ציבורית. התוצר הלאומי הוא 10,000. הצריכה הציבורית היא 4,000. הצריכה הפרטית היא 6,000. וגם מתוך דוח מקורות ושימושים אפשר לראות שההשקעה במשק שווה ל-0. אז ראינו גם דרך דוח מקורות ושימושים, וגם דרך משוואת עיווי הון, ועכשיו בואו נסמן את התשובה. התשובה הנכונה היא כמובן 1, סך הערכים המוספים של הפירמות במשק שווה ל-8,000. פסלנו את 2, פסלנו את 3, ופסלנו את 4. נתראה בסרטון הבא.